שבת שלום וחג שמח צדיקים וצדיקות. אנחנו בחול המועד סוכות, ופה בסוכה הדמיונית הזאת נמצאתי החברותה שלי, ניצות של נשמה עליונה, מחדש תורה בחסד. הרי זהו הרב הגאון מרדכי גפני שליטה, גיל קופץ, הצדיק החסיד, ועדיין הרבש. מרדכי, בקשר לסוכות כתוב בתורה שלוש פעמים: שמחת ושמח לפני אדוני אלוהיך, כתוב שמחת בחגיך והיית אח שמח. כן. בוא נראה אפילו את הפסוק פה, אם אפשר לראות. שמחה. דברים את זין, מתגימל. ככה. לא סתם כתוב. זאת אומרת, מוכרחים להיות שמח, והיית אח שמח. זה כמו בשיר הזה, מוכרחים להיות שמח, אתה מכיר את זה? נכון. וגם, אגב, אין שמחה אלא בבשר ויין. בשר אין לנו כאן, אבל יין יש. יש לך לחיים. ברוך אתה, יין המחלם, ברית הגפן. יין משמח לדבר. יין. אבל אולי, רגע, אולי תשתה קצת יותר, אבל זו פינה יוצא יותר טובה. אוקיי. בוא נעשה עוד פעם. אוקיי, בסדר. אוקיי. עכשיו מוכנים. אז איך אפשר להכריח מישהו להגיד לו, והיית אך שמח, ושמחת, איך אפשר להכריח מישהו להיות שמח? יש שאלה ככה, כל כך חשובה, כאילו, מה זה שמחה? זה השאלה במהותו. אז אנחנו במגילת העצמאות הארצות הבריטית, שהשביע לרעה בחלק מסוים, על התרבות המערבית, כתוב life, liberty, חיים חופש, and the pursuit of happiness. זכות לכל אדם לרדוף אחרי האושר. לרדוף. לרדוף אחרי האושר. זה זכות אלמנטרית בחברה המערבית בדוקימנט היסודי הזה. אלא מה? הנה כלל רוחני מהחוכמה העברית, כלל כל כך חשוב. אדם שרודף אחרי האושר, האושר בורח ממנו. הדרך להשיג אושר, זה רק לרדוף אחרי משהו אחר שיש לו ערך עצמאי שהוא אינו עושר, וכתוצאת לוואי מהרדיפה אחרי הדבר שהוא לא עושר, כתוצאה צדדית, אני משיג את העושר. הבנת? אתה רודף אחרי דבר אחר שהוא מקנה לך עושר. רודף אחרי דבר אחר שהוא לא עושר, שיש לו ערך עצמאי, וכתוצאת לוואי אתה נהיה מושע, אתה רודף אחרי הטוב. למה לרדוף? למה לא כמו בודהיסטים לשבת ברגוע שנטי מתחת לעץ? בודהיסטים, שנטים, מנותקים, לא attached, יהודים עם נרותים, רודפים. אבל האמת יש תפיסה אמיתית של חוכמה עברית. דיין, אתה לא יכול רק לשבת שנטי לחכות שזה יבוא. המשיח לא יבוא ככה. המשיח בא בזה שאני באמת מנסה להשיג משהו שהוא אמיתי. כשאני מנסה להשיג משהו אמיתי כתוצאת לוואי מהניסיון להשיג את זה, אני אהיה שמח, אני משיג משמעות, אני משיג טוב, אני משיג רק יחסים. כתוצאת לוואי, אני אהיה שמח. ואגב, כל אחד, תשאל כל אחד, מה היית רוצה כדי שתהיה שמח? הלאה במשכורת, אישה אחרת. אז לך תבדוק, עוד 5 שנים, יש לו אישה אחרת, יש לו הלאה במשכורת, הוא עדיין לא שמח. עדיין לא מושר. עדיין זה בא לא מהדבר שאתה רודף אחריו, אלא אתה עושה פוקוס על משהו בר ערך בפני עצמו. וגם זה תוך כדי השוואתיות, אתה משווה את השוואתיות, ברגן, right, נכון. את כל דבר שאתה חושב שזה יקנה לך את האושר, כי זה האושר, זה לא. אתה צריך לעזוב את האושר בצד, לרדוף אחרי משהו חשוב לך, כערכים עצמאיים חשובים לך, כתוצאת לבן מהשגעתם, אז תהיה מושר. אבל אני יש לי קשר, אהבה לפעמים פה ושם, איך הולך אגב? בעבודה. זה בסדר? לא נדבר על זה עכשיו. אוקיי. אבל תגיד, אבל ניסיתי לספר את הדברים האלה, ואני לא שמח. לא שמח. זה מאוד חשוב. זאת אומרת, כשמדברים שאתה צריך כאילו לרדוף אחרי, להשיג טוב, קשר, אהבה, זה לא כללי, זה אהבה שלך. זה הקשר שלך, זה הטוב שלך. דיינו, הדבר שבעצם אתה צריך להשיג אותו, שכדי שכתוצאת לוואי יהיה לך מאושר, צריך להשיג את הסיפור שלך. צריך להיות בסיפור שלך, באושר שלך, בטוב שלך, בקשר שלך. להיות שמח בחלקך. מה זה אמרת? שמח בחלקך. בחלקך? בחלק שלך בעולם, בחלק שלך. זהו. אתה איזה חידוש גדול שאתה אומר. בדרך כלל. אתה אומר. לא, אתה אומר. אתה. מי אומר את זה? שמח בחלקו, בדרך כלל מסבירים. מה זה שמח בחלקו? אל תקנה את זה של השכן. אבל אתה אומר יותר עמוק, החלק שלך זה הסיפור שלך. שמח בחלקו, מי שבאמת בסיפור שלו, לא משלם הוא עני או עשיר. לא בהשוואות, הוא לא משווה, הוא לא אומר הדשא שלו יותר ארוך, אז הוא יותר בטח יותר שמח. וגם זה הבגדים שתפורים עליו. אתה פעם לבשת בגדים שבדיוק תפרים עליך ככה, בדיוק היום ברור שלא, אבל ככה בדרך כלל. נכון, כשבטק ממש תפור עליך, אתה נהיה גדול.
כשהחיים שלך תפויים עליך, אתה מתרחב, אתה תופס את השמחה, כי זה שלך, אתה במקום הנכון. שמחה בא מזה שאתה במקום הנכון, בסיפור הנכון. כשלא אתה בגלות. אוקיי, אם אתה, אז מה זה אומר שזה, לפי מה שאתה אומר, זה מאוד פשוט. אם אתה מעריך מה שיש לך, אתה שמח, אם אתה מעריך מה שאין לך, אתה לא שמח. יפה, זה משפט גדול. נכון? אבל יש לי חבר. זה צדיק, יפה. יש לי חבר, כן, לא, זה לא אני. זה לא אתה. החבר הזה הוא קצת מלנכולי, הוא קצת מתייסר. אבל זה לא אתה, זה חבר. זה חבר. חבר. והוא יש לו קצת נפש של אומן סובל. יש לך חבר כזה? יש לי חבר. כן, כן. איך אפשר להכריח את החבר הזה שלי להיות שמח? איך אפשר? וואלה, האמת היא שיש לי גם חבר כזה ששמו קהלת. מה? מכיר אותו? אותו כל סוכות. כן. את סוכות, איש המדופרס של סוכות לכאורה, וזה קהלת. נכון? בהפטרה של סוכות קוראים את קהלת? קוראים כאמת כקריאה בפני עצמו, קוראים את ספר קהלת בספר סוכות. דווקא את קהלת, האיש הכי מדופס בכל התנ״ך, דווקא אותו, האיש הכי ביקורני בכל התנ״ך, קוראים אותו בחג השמח הזה? חג השמח, אז זה אומר שקהלת בא ללמד אותו משהו חשוב. מה הוא אומר? הבל לבלים? הכל הבל. ולרות רוח, וזרח השמש, ובא השמש, רק ביקורנות, כל הכל. אז למה בחג השמחה קוראים את האיש הלכאורה מדופרס? אז בואו ננסה להבין אותו מחדש, זה ממש קשור ישר לענייננו. קהלת אומר, בוא, כמו הסיפור של האיש ביער, שפוגש איש אחר שהלך לאיבוד, ואומר לו, תשמע, אני לא יכול להגיד לך איך לצאת מהיער, אבל אני יכול להגיד לך כל הדרכים שאני ניסיתי שלא יוציאו אותך מהיער. אז קהלת בודק. נשים, היה לו נשים, כסף, היה לו כסף, שלטון, מה, שלטון. אז כל פרק הוא בודק משהו אחר ואומר, זה לא יביא אותך לשמחה, זה לא יוצא אותך מהיער. אבל יש לו שם נוסחה מדהימה, ויש לך אותו כאן, אולי נקרא, בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה, תנו לי את קהלת ת' עד ח', בבקשה. קהלת. וואלק. ולפני שאנחנו, זה טקסט אופייני לקהלת. החיים יודעים שימותו, המתים אינם יודעים מאומה, אין עוד להם שכר, כי נשכח זכרם. דיכאון. גם אהבתם, גם שנאתם, גם קנאתם כבר עבדה, וחלק אין להם עוד לעולם בכל אשר נעשה את החיים. וואלה, כי אני קצת נכנס לדיכאון עכשיו. אבל אז הוא אומר, לך. יש שפה? יש שפה? כן. אוקיי. ואז הוא אומר קהלת, לך, אחרי כל הטקסט הדיכאוני, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יינך. איזה פסוק! כי כבר רצה אלוהים את מעשיך. זה פסוק. זאת אומרת, כל אחד מנסה להבין את קהלת, שמה זה קהלת? בסוף הספר אומר, סוף דבר, הכל נשמע, את אלוהים ירא וזה כל האדם. זה סוף קהלת. אני חושב שאיזושהי רב שם את זה בסוף, כדי שיהפוך אותו לספר דתי. זה מה שאתה קראת, אתה צדיק, זה העיקר של קהלת. זה העיקר של קהלת. זה אומר, אל תחפש איזושהי תשובה אחת גדולה, שעם זה יהיה לך שמח. לא, כל יום. לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב עיניך, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך, פירושו של דבר, יש 1,000 נקודות אור בכל יום. 1,000 רגעים שבו אתה יכול להתחבר לזה שאתה נוכח בצורה מלאה, אתה מחובר לחיות, שזה בקבלה השמחה. זאת אומרת, זה שאתה חי זה כבר רצוי בעיני זה אלוהים. שאתה חי וזה שאתה אוכל קצת, ושאתה עושה אהבה, ושאתה מחייך ככה לנהג המונית, ושאתה נהג מונית טוב, כל הדברים הקטנים. במקום לחפש את התשובה הגדולה, כי מה זה כי כבר רצה האלוהים את מעשיך? כל דבר קטן, כל לחיצת, כל נשיקה, יש לה ערך אינסופי, והשמחה נמצאת בנצח הזה השרוי בכל פרט קטן של החיים. זה משמעות החיים, זה השמחה. או, יפה. נכון? כן. לא צריך לחפש בגדול כאן. טוב, צדיקים וצדיקות, מה למדנו היום? סוכות זכר גאסיף. כולנו צריכים לאסוף את הרגעים הקטנים שנתנו לנו אושר קטן, להיזכר בהם, ואז אנחנו מתמלאים מין תחושה מוזרה כזו בבטן, תחושה טובה, מין מניה קטנה. שמחה קוראים לזה. אז חג שמח לכם, ותודה רבה לצדיק השמח והמשמח. חיים. מקומו בגן עדן מובטח, מרדכי גפני, חיים, ובנו גיל. חיים לכם, חג שמח ממש, לשתות עד ביין. אמן. חשוב. חג שמח. חג שמח מאוד.